בוקר טוב, שמי דן אריאלי, אני פרופסור לכלכלה התנהגותית ופסיכולוגיה בדיוק בארצות הברית. ברוכים הבאים למשרד שלי. בוקר עוד לא הסתרקתי, סליחה. אז אני מצטער שאני לא יכול להיות שם איתכם, נשמע שהולך להיות יום מאוד מעניין. אז רציתי לתת לכם שתי נקודות של פרספקטיבה מהכיוון שלי על הנושא של leadership without authority. אז ככה, אז דבר ראשון אני רוצה לספר לכם משהו ככה מאוד בסיסי בכלכלה התנהגותית. איזה ניסוי שעשינו עם חברה שנקראת Express Script. Express Script זה חברה שעושה כל מיני דברים, אבל בין הדברים שהם עושים הם שולחים לאנשים תרופות בדואר. אז אם יש לכם איזה מחלה כרונית, הם שולחים לכם את התרופות כל 90 יום בדואר. והם רוצים להעביר אנשים מתרופות branded, מותגיות, לתרופות גנריות. והם מנסים כל מיני טריקים. הם שולחים לאנשים מכתבים ומעטפות וגלויות וחוברות, ומבקשים אנשים לעבור, לכתוב להם חזרה ולהגיד אני רוצה לעבור. ואנשים לא עושים את זה. אז שנה אחת אמרו לאנשים, תשמעו, כרגע אתם משלמים $15-$20 לחודש על התרופות המותגיות, אם תעברו לתרופות גנריות זה יהיה אפס לשנה שלמה. וכמעט אף אחד לא עבר. אז הם באו אליי להתלונן, למה אליי? כי כתבתי כמה מאמרים על כמה שבחינם זה דבר טוב. הם אמרו, תשמע, אנחנו עושים בחינם וזה לא עוזר. אז אמרתי להם, תשמעו, יכול להיות שאנשים לא אוהבים מותגים גנריים, יכול להיות שפשוט אנשים לא אוהבים את זה, אבל גם יכול להיות שאנשים לא אוהבים לעשות שום דבר. בואו נחשוב על הפרטים הקטנים. אנשים מתחילים תרופה מותגית, הם יכולים להמשיך, להמשיך ולעשות כלום. או הם יכולים לזוז. כלומר, בעצם מה שנקרא זה, אנחנו קוראים לזה confounded design. יש פה שני דברים ביחד. להישאר עם המותג זה להישאר עם המותג, אבל גם לא לעשות כלום. לעבור לתרופה גנרית זה לעבור לתרופה גנרית וגם לעשות משהו. זה לא באותו דרגת קושי. אז אמרתי, מה אם נעשה שנשלח למכתב ונגיד להם, אם אתם לא מחזירים את המכתב הזה, אנחנו נחליף אתכם לתרופה גנרית. ואם אתם רוצים להישאר בתרופה מותגית, תשלחו לנו את המכתב חזרה. אז, וזה כאילו בעצם להחליף את הכוחות. מסתבר שזה לא חוקי. עשינו משהו אחר, שלחנו אנשים מכתב, אמרנו, תשמעו, אתם חייבים להחזיר את המכתב הזה. אם לא תעשו כלום, אנחנו נפסיק את התרופות שלכם. ובאמת כולם יחזירו אותה, כמעט, כמעט כולם יחזירו את המכתב. אבל כשאתם מחזירים את המכתב, אתם הולכים לבוא תרופה גנרית במחיר הזה, תרופה מותגית במחיר הזה, אין יותר בחינם. מה קרה? בין 70-80 אנשים, 70-80% מהאנשים, תלוי במעסיק, עברו לתרופות הגנריות. מה זה בעצם אומר? אם אנשים אוהבים תרופות גנריות או מותגיות, אנשים לא אוהבים להחזיר מכתבים. עכשיו, אתם יכולים לשאול את עצמכם, באמת אנשים לא מחזירים מכתב, אם זה יכול לחסוך להם $15-$20 לחודש לכל החיים? אז תחשבו על עצמכם. כמה דברים יש לכם שהייתם רוצים לבטל, איזשהו מינוי למשהו, תחנת טלוויזיה, איזה, לא יודע, עיתון, משהו שהייתם, אפליקציה שהייתם רוצים לבטל, אבל לא ביטלתם היום. לכולנו יש כאלה. ומה שקורה זה שלא שאנשים לא רוצים לבטל, אלא הם פשוט לא רוצים לבטל היום, והיום, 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 עד שהם לא מבטלים. עכשיו, מה הנקודה פה לניהול? הנקודה היא פה שאנחנו בתור מנהלים, בעצם מתכננים את סביבת החיים והעבודה של האנשים שעובדים איתנו. והשאלה היא באמת, איך אנחנו עושים שהדברים הקלים לעשות יהיו גם הדברים הטובים? בסיפור הזה היה מכשול בדרך, היה מכשול של מעטפה. שאולי נראה שהוא מכשול קטן, אבל בעצם הוא מכשול מאוד גדול. איך אנחנו חושבים על המכשולות שאנחנו שמים בדרכים של האנשים באופן יותר כללי, ואיך אנחנו מכשלות? אני מתנצל. איך אנחנו גורמים לזה שהדרך הקלה היא גם הדרך הטובה, הדרך שבה אפשר לעשות דברים. אוקיי. ועכשיו עוד הערה אחת על מוטיבציה. בשנים האחרונות אני מנסה קצת יותר לחקור מוטיבציה. מוטיבציה מאוד מעניינת. יש לנו בדרך כלל הנחה שמוטיבציה זה פחות או יותר כסף. איך שאנחנו משלמים לאנשים, אנחנו מבזבזים המון זמן או מבלים הרבה זמן לחשוב על איך לשלם לאנשים, ובונוסים, ומשכורת בסיסית, והטבות וכו' וכו' וכו'. יש כמובן דברים במשכורות שעוזרים למוטיבציה, יש דברים במשכורות שמורידים מוטיבציה.
אבל הדברים שמעניינים זה הדברים האחרים. אם היינו כותבים את משוואת המוטיבציה, היינו כותבים מוטיבציה שווה, ומה עוד היינו שמים שם? ומסתבר שיש הרבה דברים. הכרת תודה, תחושה של התקדמות, תחרות, הישגיות, שייכות, משמעות. והשאלה באמת איך אנחנו לוקחים את כל הדברים האלה ומוסיפים אותם. איך אנחנו למשל נותנים לאנשים משמעות יותר גדולה מהעבודה שלהם. איך אנחנו נותנים לאנשים תחושה שמה שהם עושים זה לא רק מה שהם עושים עכשיו, שזה יש לזה איזושהי השלכה על החברה, על הכלכלה, על החברה באופן יותר גדולי, על האנושות. זאת אומרת, מה בעצם הם עושים? איך אנחנו עושים לאנשים תחושת שייכות, שהם שייכים לקבוצה והקבוצה מעריכה אותה. ואולי אחד הדברים הכי קשים זה איך נותנים לאנשים מחמאות. אני חושב שבתור ישראלים זה אחד הדברים שאנחנו לא טובים בו. אבל באמת לתת לאנשים תחושה שהם תרמו ואנחנו מודים להם, זה דבר נהדר. אתם יודעים, אם יש נניח 5 אנשים בצוות שעובד על משהו, אפשר לתת לכולם קרדיט על מה שהם עושים. הקרדיט לא לוקח מאנשים אחרים וכדאי לעשות את זה. בקיצור, הייתי רוצה להזמין אתכם לחשוב על איזה עוד דברים אפשר לעשות מבחינת מוטיבציה. מהי המוטיבציה האמיתית שנותנת לאנשים לא רק לעבוד יום אחד מאוד קשה, אלא מהי המוטיבציה שמשייכת אנשים למה שהם עושים לטווח יותר ארוך וגורמת לנו תחושה שאנחנו לא צריכים לפקח על אנשים, אנשים יש להם מוטיבציה פנימית, אנשים רוצים בעצמם לעשות את זה. זהו. אז שיהיה לכם יום נהדר, אני מצטער שאני לא שמה. ולהתראות בינתיים. ביי.